היי חבר'ה, זה במבה בוי. היום אני הולך להראות לכם שלושה משחקים בעצם עם שני חברים שלי, איביל סייקו ופישן זון, בערך כמו הרוד טו פלטינום בסולו קיו, אבל ב3 על 3. אז בואו נתחיל. בוסט לא בוסט כמו מאני. יש עוד אחד שכמו ליאון עושה רוורסים. שלי? שלך? לא תכנס. לך לשער ליאון, לך לשער ליאון. הלכתי. לך לשער. הייתי בטוח שאני אפגע, עצוב. אני אין גיים לידר, היי קול, שלי. וואט דה פאק. בייט המזל. יאללה אחי, איזה בייט דחקת לי, זה מפחיד. רגע, לא ביטלת את המפה הזאת? לא יודעתי, למה? אני אוהב אותה. אה, כן. כמה דבק אחד דבק. זה אנטסטר שלי. שלך? לא. אני אקט בוסט אני ווי. אני אקט זה בוסט. תהיר. או. או. של... צער. נייס. עוד אחד. היי היי. שלי. עוד אחד. הרגשתי קוקי. איך לשער? וואו שלי פנס שם יאללה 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 יאללה. אה אין להם שוער. לא זו שלי. או, שלי. אופ. או שלא. What the fuck. זה אתה עוצר? או נש. לא אוקיי. אהבתי שהוא בעט אותך חזרה. טוב. לב. נשבע זה הרכב, חבר'ה, נשבע זה הרכב. מגיע להם גם, להם מגיע בשקפים. יאללה יובל עוד אחד, יובל עוד אחד. או נייס. איי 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 שלי קח. או מה קרה עם איתכם? אמור, אני לא מבין. אה, אני בועד חלש. לא מספיק, אני דפק דריף. ליאון שער, ליאון נשאר, ליאון נשאר. אני עושה עוד אחד. יאללה גלב. פאט יוטוי. מה? לא... הלכת אחורה אחי. שלי. לא בסדר, אחי, קח את הבוסט אחי. יואו, זה מה? קח! אומייגאד, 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 בבקשה! הם ברוקן בפיום שלנו. הם לא מתם בפרשר. מה? אחורה סנט שלי. טוב היי, הם מתחילים להיות עבודים, קדימה. יצאת אותם. מה זה, ליאון, מה זה? מה, עשיתי לו בייט, פאק יו. מה בייט? תכניס, למה בייט? אני לא בוסט. אני דד. שלי. נייס. עזוב. די! הקליפ! זה לא נתן לי לזוז.
פיק איט אווי. לא צריך להרביץ לי. בסדר. אה, שיט, הוא הגיע מהר מדי. היה... קופסי. תסטפילו, נעשה... יאללה עוד אחד עוד אחד נגדם, let's go 24 קו פעם, בקיר ויז'ן 2, תופי חזור לרעד שהתחלנו או, לידי רמה, נרמה 48 כמו שהתחלנו זה היה בפלטינום כמו שהתחלנו היום, סליחה Don't worry, יש לנו עוד שעה. This is next level. הנה, גוגל 2, אחי. What the fuck? אופס. זה בשעה. אבל שמעתי את הדאבל קליק שלך בדילי ישחק. שלי! It worked! איזה פוקס על החיים. למה פוקס? קלקולייטר. אהבתי שוויתרת ולחצת סתם W, ואם לא היית לוחץ W זה לא היה עובד. אני עצרתי. נהדר חבר'ה, נהדר. פה. הקפצתי מעליו. לא היו לי כאלה, ואנחנו נצפים, בלי בעיה. I'm dead. I'm back. Ben Sona. Ah, laptop. Huh? זה היה מוזר. אחי, הוא פשוט נסע לשער בשביל להרוג אותי. שהכדור היה בנרניה. או, יש לי בוסט, וואט? כשאתה מת אחי, אתה מקבל בוסט. לא, היה לי 100. בזמן שהייתי באוויר, זה כנראה לקח את הבוסט. אה, כן, לקחת פה את הבוסט. או, ליאון. לא, יובל שלך? יובל שלך, יובל שלך, אהב לי בוסט, אהב לי בוסט. חוזר אחורה, חוזר אחורה. מיטבול, תכניסו. איי, סן. נכין עוד אחד. מה אתה עושה? איי היי, טרייד קפצת לפני יובל? ניסיתי להיות פנסי שלי? שלנו עשיתם בלוק אחד לשני מזל כן לא עשיתי בלוק עשיתי לדבר קול אחי הייתי סטרייט טו דה גול איזי טול לך מפה ליאון חיכיתי לכדור ליאון! נסה להתייצב, אוקיי? ליאון, אני איתך, ליאון, אני איתך. I got no boost, אבל קחו את זה. אוי אוי אוי, אם זה היה מצליח איכשהו. לא. הלאה. אוי, פיילד. אה, יש לנו גול אחד כבר טוב, אה? אה, נכון, היה את הגול. היה את השיא גול שהיה. אהבתי שפשוט עברת ביניהם. גם לפגעו בך, אני לא יודע מה להגיד. בייסים. לאק, אחי, לאק, so much luck, this game is so lucky. היי, בייסים, אני עובר. שלי... Oh, you took my boss. Sorry. תוק מייטרל עליו. וואו, זה היה נכנס. שלי. נייס, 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 אני משמאל, אני משמאל. ליאון, אתה יכול לסלול לי שמאלה? אני יכול להרים את זה לפה. שלי. מה זה נתן לנו? אני לא יודע, אבל בסדר. ביט
מידבוט. לא, כשהוא מגיע בזה עשה לי טרול בלו. לא, לא. מידבוט. יובל? נייס, איזי. זה כמו תהי להגיד לך שאתה אל תנסה לבעוט לשער, תבעוט בקיר פשוט. בעט תבקיר. אז זה גורם לשער לצאת ואז הוא... ואז ווינר, יאללה. ממשיכים ככה. עושים לי קרי מפחיד. לא, איתו, ווין. מה, לכולנו יש 1-1-1. לא, בסקור אני מדבר. שלי? מה זה, אני רק כאילו איתי. נכון. הוא פגע בו והתעלם מזה. פגע לו בקונוס. I got it. שמאלה שלי זה הימינה סורי תמשיך נייס היי טריי מידבול שלי שלי איי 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 עשה שם בלוק יפה זה בלוק מוסריף זה היה בלוק בטעות שלו זה לא היה קרה קרה I have no balls. אם זה היה עוד טיפה גבוה הייתי מגיע פרוספון הלאה חברים תראה רק את השלוש משחקים מהם יאללה, you will find you much אה, שכחתי סור don't go to sleep עליתי לדיוויזיון 3 דיוויזיון 2 איך זה שאני מעלה לך פה, אחי? קיבלתי קראש. שחקת עם גלב וחבר שלו. קצת במלא. שיחקנו 3-3? יס. באמת? מתי? מזמן זה היה אותי. יס. לא, אני מרגיש את הכאבים בעת. טוב. לא, מה אתה עושה? סורי, אחי, עקבים לי בעת. מה אתה כבר נהב, מה? זה לי משחק. כי יצאת אחרי. טוב. מה אתה רוצה? לא! יאללה. תראה איזה יופי. איי איי. יאללה. שלי. נייס. אוו. שלי. לא! מה, האמנתי בך. גם אני האמנתי בעצמי, באמת. כל זה לא היה גול, כל הזמן. מה שקרה אחרי. What the fuck? אוי יאב. פייפר ליאון, אתה פשוט לא קופץ, אתה מגיע אחרי שנה. קראתי את גלב, פשוט תגע. ואז כשהוא לא נגע זה הפתיע אותי. אז התגובה שלי הייתה איתי. סייאס תיכניים. ג'י. יאללה, יבוא תמשיך. ג'י, נייס. אני
לא, לא קפצתי טוב, לא קפצתי טוב. יואו, איזה יומר! ולא נפסס את זה. הייתי בכלל הפוך, דפקתי כאילו, דפקתי בוסט בחורה כזה. לא, אני משמאל, לא, אני משמאל. שלי. מידבול. נייס. קיבלתי אסיסט, אסיסט גיימש. נייס. שלי. שלי. לא. שלנו. כך. שלי. שלי. לא. זה היה סיכור. משם. אתה היה לי זווית. זה פגע בשפיץ אבל. שלי. או. איזה מידבול. אחד. שלי. נתתי לו פלאפ. איך לא? וואה. I got no boost. I got no boost again. נעל, תרים. תרים. אני ארים. קחו. וואי, איי. זה קרוב מדי. כן. שתי שתכנסת בו. Don't get in my way. שלי. או שלי. אני לא יודע מה קרה למכונית שלי. איף אותו, תעיף להם. שלי, לא. לא. בקטונט. לאן, לאן, לאן. קרס תדיעו? נגמר לי הבוסט. אה, איזה בוסט. הביתה. What the fuck? Oh, what the fuck, אחי, איזה מיסים אני דוחק. Nice play. You can score. Oh, I'm sorry. I'm so sorry. פה חשבתי שוב על פגע. סליחה, חזרתי, הבאת קרית. אבל יש לי סקור מופיד במשחק כזה. Push it like you do. Push it like you do. הקפצת לי את החיים. זה הפלשה? אומייגד! מה אחלה? הייתי בטוח שנגעתי בזה גם. פגעת בי. זה היה אסיסט. הרמת אותי. הפקתי לך בקפליפ. הרמת אותי. איזה גול של פוקס כבר. מה שעובד אחי. אז גלב שלי? לא. אוי. אני מטופה. שלי? שלי. איזה פס. לך? אני בשער. טוב. מה, איזה בלוק. אוי לא. לך כלב. טוב, זה סוף הסרטון חברים, מקווה שנהנתם. בהזדמנות זו אני רוצה להגיד תודה לכולכם על התמיכה, על הצפיות והתגובות. באמת זה מחמם את הלב לראות את כל התמיכה הזאת. תודה גדולה על השחייה ב-FXP כמובן, אמרתי לכם בפורום עצמו, ונתראה בסרטון הבא.